כיוון שבפרק הזה אנחנו מתייחסים ל-SymBI ספציפית, אז אני אעבור על התכונות של SymBI. כמובן שאפשר באותה מידה על הפרמטרים האלה לבחון כלים אחרים בהשוואה. הפרק הזה הוא על SymBI. אז קלות שימוש וידידותיות למשתמש. השימוש פה זה אחד מגולות הכותרת, כלי מאוד קל לשימוש. האם יש אחריות יצרן ב-SymBI? כן. תלוי כמובן בהסכם, בחוזה שאתם חותמים. קלות לבצע אמבדד ולהעביר פרמטרים. מאוד קל. אחד הכלים היותר קלים. אני יכול להגיד לכם שעשינו את זה כבר גם עם ילופין ופאוור BI ומטאבייס, ומהבחינה הזאת אחד הקלים. הכוונה היא בעצם מה אומר הסעיף. אם פיתחנו לדוגמה ב-SymBI דשבורד, ואנחנו רוצים עכשיו שהוא יישב בתוך המערכת שלנו כ-iframe, כחלון בתוך המערכת שלנו, אז יהיה לנו קל להעביר פרמטרים ולהכניס אותו כ-iframe עם API וטוקן בצורה מאוד ידידותית. הנושא הרביעי הוא קלות הפיתוח. אז גם קל מאוד לפתח, כמובן למישהו שהוא בעל רקע בפיתוח דשבורדים ודוחות. יותר קל לדעתי מאשר לדוגמה הזמן שלוקח ללמוד איך לעשות את זה בפאוור BI. כמובן שכל הכלים האלה נועדו לקלות שימוש. הנושא החמישי הוא Self-Service. מדובר בשאלה האם הלקוח שלכם, הלקוח הקצה, יכול לבנות דוחות בעצמו ודשבורדים. אז לדעתי ב-SymBI פחות. יש כלים שיותר נוח בהם לעשות את זה, לדוגמה ילופין. אבל לא בהכרח אתם צריכים את הפיצ'ר הזה. לרוב, ברוב מוחלט של האמבדדים שאנחנו עשינו, בסופו של דבר גם אם היה רצון לתת ליוזרים או ללקוחות הסופיים לבנות לעצמם דוחות, בסוף הארגון עצמו בנה את הדוחות, כי עדיין צריך ידע כדי לבצע את זה. מולטי-לנגוויג'. הסעיף הזה אומר בעצם אם המערכת שלי היא רב-לשונית, כ-Software as a Service, האם אני יכול שגם המוצר BI שלי יהיה גם מולטי-לנגוויג'. אז ב-SymBI זה אפשרי, אבל זה לא פיצ'ר שהוא בלתי, צריך לפתח שם משהו. לדוגמה, כלי כמו ילופין הוא כן רב-לשוני out of the box, כלי כמו לדוגמה מטאבייס פחות. הנושא השביעי הוא התקנה, כלומר קלות ההתקנה, מי צריך לבצע את ההתקנה. אז ב-SymBI המודול הוא היברידי ומאובטח. אנחנו בעצם מורידים agent מהענן ומתקינים אותו פיזית על שרת Windows שנמצא באותה סביבה איפה שנמצאים בסיסי הנתונים. וכאשר הוא מקבל הוראות, אותו agent, הוא מעביר את המידע מהשרתים התפעוליים, הדאטאבייסים התפעוליים, לתוך אותו ענן. כלומר, העיבוד מבוצע פנימית אצלכם בתוך הארגון ולא יוצא החוצה. כתוצאה מזה ההתקנה היא מאוד פשוטה וידידותית, וכן ההתקנה היא מהירה מאוד. סעיף 8 מדבר על התקנות מרובות. כלומר, האפליקציה שמותקנת on-premise יכולה להיות מותקנת אצל הרבה מהלקוחות שלכם. בחלק מה-Software as a Service, מה-SaaS, המערכת שלכם מותקנת אצל כל לקוח שלכם בנפרד. כלומר, in-house בתוך ה-on-premise של הלקוח, מתקינים עכשיו מערכת, ואם יש לנו 100 לקוחות, יש לנו 100 התקנות של המערכת שלנו פיזית אצל כל אחד מהלקוחות. רוב כלי ה-BI לא תומכים באופציה הזאת. ב-SymBI יש את האופציה להתקין agent עבור כל לקוח, ועדיין לנהל את הנושא בענן. זה יתרון ענק שלא קיים במקום אחר. לפחות לא שאני מכיר. סעיף 9 זה, האם אני צריך בסיס נתונים עבור המערכת עצמה? בחלק מכלי ה-BI, כשאנחנו מתקינים אותם, אנחנו צריכים לתת להם גם בסיס נתונים שהוא רפוזיטורי, על מנת שהם ינהלו את עצמם. כל דוח שאתם בונים או דשבורד, כל לקוח או יוזר חדש שאתם מוסיפים למערכת, צריך להכניס את הפרטים שלו גם לבסיס הנתונים של מערכת ה-BI, כדי שהוא כמובן יוכל לתפקד. והמידע הזה נשמר בעוד דאטאבייס שנועד נטו רק למערכת עצמה. אז ב-SymBI אין צורך בבסיס נתונים כזה, המידע כולו נשמר בענן של SymBI. בכלים אחרים צריך רפוזיטורי נוסף, בדרך כלל איזה Postgres או SQL Server, כדי שישמר שם המידע. זה אומר שאתם צריכים פחות תחזוקה על העולם ה-BI שלכם. הסעיף העשירי הוא כמות נתונים גדולה ורענון. הדוגמה שאני רוצה לתת פה היא לא ביג דאטה של סנסורים שמייצרים מיליוני רשומות ביום. במקרה הזה
סביר מאוד להניח שנצטרך לעשות פעולות TLT, ETL, כל מיני פעולות שממזגות דאטה מכל מיני מקומות עם כלים יותר רובסטיים, יותר משמעותיים. אבל בוא נגיד שעד טבלאות של 100 מיליון רשומות, אז ב-SymBI לא נצטרך משהו מיוחד. בגדול אנחנו נצטרך לתזמן את האיסוף של הדאטה והקיבוץ שלו לאחת לשעה, סגנון, או אחת לחצי שעה, והמידע בעצם יעשה את האגרגציה כבר ברקע, בלי שנצטרך לעשות עבודה יותר מדי משמעותית. בכלים אחרים זה משתנה, יש כלים שהם דיירקט לגמרי. דיירקט זה אומר שהם מתשאלים את בסיס הנתונים ישירות, זאת אומרת שנשאלת שאילתת SQL מול דאטאבייס, ואם הדאטאבייס הוא לא מספיק חזק, ביחס לשאילתה שאנחנו שואלים טבלה, לדוגמה של 100 מיליון רשומות, אז תהיה לנו פה בעיה משמעותית בביצועים. לחלקם יש כמובן קאשינג ויכולות אחרות. ב-SymBI זה מאוד פשוט ונוח, ספציפית אם אני משווה את זה. נושא מספר 11 זה אבטחה. אז אני מקריא לכם מהאתר עצמו של SymBI. כיוון שהמוצר מותקן אצל הלקוח והנתונים לא יוצאים החוצה, אלא באופן חלקי בלבד לטובת הצגתם, זה אומר שהמידע עצמו לא עובר לענן כפי שקורה בכלים אחרים. זה מתוך האתר של המוצר. כמו כן ב-SymBI אפשר להגדיר White IP, זאת אומרת שאני יכול להגדיר שמי שיכול לפתוח את הדשבורדים יכול לעשות את זה רק מ-IP מסוים, ככה שאם ה-Software as a Service שלכם הוא מ-IP ספציפי, אז אתם יכולים לחסום גישה לדשבורדים שמגיעים דרך SymBI מהענן. כלים אחרים הם כמובן, אם נשווה, אז זה משהו בהתקנה מלאה מקומית, אבל אז האחריות על כל ההתקנה היא שלכם. אתם צריכים לפתוח פורטים. בכלים אחרים, אם אנחנו משתמשים בענן, לדוגמה של מייקרוסופט, או בענן של מוצר אחר, אז אנחנו בעצם תלויים בהבטחה של הגורם הזה. כלומר, של היצרן של הכלי. והגענו לסעיף 12, שהוא סעיף המחיר. אני מניח שרובכם נשארתם עד לפה בשביל לשמוע על המחיר. אז ב-SymBI המחיר בהטמעה שלו הוא בהיר ונקבע מראש לכל הצרכים, אין לו הגבלה של יוזרים, כמויות, נפח או פעילות, ולכן בדרך כלל יוצא כלי שתחרותי לרוב בעשרות אחוזים זול מהמתחרים. בכלים אחרים בדרך כלל כן תולים את המחיר capacity, בגודל CPU, בכמות זיכרון, בכמות שרתים, בכמות יוזרים, במשא ומתן כזה או אחר. כמובן שגם ב-SymBI יש רמות מחירים בהתאם לכמויות ב-level כזה או אחר, אבל הוא עדיין יהיה זול משמעותי. ואני רוצה גם לעשות כמובן איזה דיסקליימר, אני כמובן לא בחנתי את כל הכלים בשוק, יש עשרות, אולי אפילו מאות. כמובן שהנתונים שאני מראה לכם עכשיו נכונים להיום, על בסיס האתרים שלהם ומקורות באינטרנט. הכל כמובן יכול להשתנות עם הזמן, כולל הפיצ'רים של הכלים וגם המחיר. את ההשוואה שאני עושה היא בעיקר עבור Embedded ללקוחות SMB, לא עבור לקוחות Enterprise. אני חושב שבעולם Embedded BI ל-Small Medium Businesses אין תחרות למחיר של SymBI, נכון להיום כמובן. אז אני אתן פה דוגמה. אם יש לנו 100 לקוחות למוצר SaaS שלנו, ויש לנו 400 יוזרים, כלומר בממוצע 4 יוזרים ללקוח, אז ב-SymBI המחיר יהיה $1,000 לחודש. אז רק בשביל הדוגמה, בואו ניכנס רגע למטאבייס, נלך פה לפרייסינג. דרך אגב, מטאבייס הוא כלי מצוין, אני לא אומר שום דבר על הכלי מהפרט של היכולות שלו, אנחנו משתמשים בו אצל לקוחות. אבל אם מסתכלים פה, אז כדי שנוכל לעשות אינטראקטיב אמבדינג, אוקיי, אז זה יעלה לנו $500 לחודש ועוד $10 לכל יוזר נוסף, כשאנחנו מקבלים את 10 הראשונים בפנים. זאת אומרת שאם יש לנו 400 יוזרים, אז זה 390 כפול 10 זה $3,900, ועוד 500 זה $4,400 בשביל האמבדד ל-400 יוזרים. עכשיו, כמובן שאם אנחנו מגיעים לרמות מחיר האלה, אנחנו כבר עוברים לאנטרפרייז, ואז יש פה כבר מתחיל $15,000 לשנה, ופה זה כבר עניין של המשא ומתן איתם. אני מניח שאתם לא תגיעו ל-4,000 ומשהו, אבל אחרי המשא ומתן אתם תגיעו לאנשהו, איפשהו באמצע לדעתי. אם נסתכל רגע על Power BI, Embedding Price, אתם רואים Power BI Embedding Price, אז אני אכנס כאן ל-Pricing Table,
וב-Power BI זה מבוסס על capacity, זאת אומרת שאם לדוגמה יש לכם כאן 4 CPU עם 10 ג'יגה רם, שזה לא שרת מי יודע מה גדול, או חוזק מספיק גדול אם יש לכם מאות לקוחות, אז אתם עומדים על בסביבות $3,000 לחודש עבור הפתרון של ה-Embedded BI, ואם יהיה לכם יותר בהמשך ותצטרכו לעבור ל-8 CPU עם 25 ג'יגה, כבר תהיו ב$5,800 לחודש. אז זה דוגמאות, אוקיי? זה לא אומר שאי אפשר במשא ומתן להוריד את המחיר או לשחק איתו, אבל רוב הכלים, כלים באזורים האלה. אז כמובן שיש עוד תכונות נוספות, אבל קיבלתם כיוון כללי, גם איך עושים השוואה. כמובן שאם אתם צריכים השוואה יותר משמעותית, אתם תמיד יכולים לפנות לאינפלו, אלינו, ונוכל לעשות השוואה עבורכם. אז אם נסכם את התכונות, אז איפה הייתי בוחר ואיפה לא הייתי בוחר SimBI? אז אם אני מחפש כלי שהוא קל לשימוש, יש לו אחריות יצרן, קל לבצע בו Embedded BI, וקל לפתח בו דוחות כארגון שיודע לפתח, אז הייתי לוקח. כמובן, עם המחיר, אם אני לא אדיש למחיר, הייתי לוקח את SimBI. אם אני צריך Self-Service, זאת אומרת שהיוזרים שלי יצטרכו לבנות דוחות לבד בכלי, אז לדעתי SimBI פחות מתאים לזה. ההתקנה של הכלי מאוד נוחה וידידותית. איפה עוד לא הייתי לוקח את זה בנושא ההתקנה? אם הארגון שלכם לא מאפשר להוציא את הדאטה לענן בכלל. אם אתם ארגון ביטחוני, אתם ארגון רפואי, כל ארגון שכנראה לא מוכן שהמידע שלו איכשהו יגיע מהענן והכל חייב להיות on premise, אז SimBI לא יתאים לכם. אם יש לכם ביג דאטה, כמויות של טרות של דאטה, אז יכול להיות ש-SimBI יתאים לכם, אבל יצטרכו לבצע תהליכים שהם מחוץ לכלי, על מנת להביא את המידע למצב שבו SimBI יוכל לעבוד איתו, כלומר הוא לא יכול להיות נטו ישירות מול הדאטה. אני מקווה שעכשיו יש לכם תמונה יותר טובה על נושא ה-Embedded, ואתם מבינים את הצורך שלכם בנושא. אז תודה על ההקשבה.